באהבתנו את עצמנו אנחנו נרפאים, ואיתנו נרפאת כל הסביבה. במחשבה שלנו אנחנו יוצרים את המציאות. אנחנו לא אוהבים את עצמנו. שלום, שמי אביבה שטיינמץ, אני יועצת נישואין, מתמחה בהעצמה אישית, מנחת סדנאות מודעות עצמית בשיטת אהוב את עצמך, רפא את חייך, לואיס היי, אני מעבירה את זה בדרך התורה, ואני מטפלת בשחרור מטראומות, אלרגיות, חרדות ופחדים בשיטת TAT. שיטת המודעות אהוב את עצמך, רפא את חייך, שינוי ושיפור איכות חיים. אני קוראת בעצם לשיטה לעבור ממינוס לפלוס. לעבור ממינוס לפלוס בבריאות. היום יש הרבה מאוד אנשים שחולים. בעצם אני כמעט ולא מכירה אנשים בריאים. החל בכאב ראש שכולנו סובלים, או כאב גב, וכלה במחלות הקשות לצערנו הרב. לעבור ממינוס לפלוס בזוגיות. לעבור ממינוס לפלוס בלרוות נחת מהילדים. לעבור ממינוס לפלוס עם עצמנו. לעבור ממינוס לפלוס בבנק. ולא רק בבנק, בעבודה, במערכות יחסים, עם החמות, עם הכלה, עם האמא, עם האבא, עם כל הסובב אותנו. איך אני בכלל הגעתי לשיטת המודעות, אהוב את עצמך, רפא את חייך. עד לפני 6 שנים, הגיהנום היה כאן. לא היה צריך כבר לעלות אליו, תאמינו לי. היה לי לחץ דם גבוה 220 על 110, והרופא אמר, one way ticket. גברת, לאיפה את רצה? מה את עוד צריכה להספיק? מי בכלל שמע אותו? מי בכלל חשב שאני יכולה להיעצר? היה לי מונו שלא גמרתי איתו. במשך שנה שלמה, התקפים חוזרים ובאים, שכל התקף בערך לוקח שבוע בבית. נהדרתי הרבה מאוד מהעבודה שלי. היה לי מיגרנות שטופלתי בכדורים של אפילפסיות, כי פשוט זה היה בלתי אפשרי. ואם זה היה עוזר, נו ניחא. והמתנה של החיים שלי הייתה פריצת דיסק. וואו, אתם אומרים, איזה מתנה. נכון. בשבילי היא הייתה המעבר ממוות לחיים. וכשכבר עמדתי לפני ניתוח, הרגל הימנית שלי כמעט והשתתקה. כל תנועה הסבה לי איסורים, פשוט אי אפשר היה לחיות. רצתי לשכנה שלי ואמרתי לה, יוכבת, תביא לי מהר את המספר של הפרופסור. יוכבת אמרה לי, רגע, לפני שלוקחים את הפרופסור, היא עברה ניתוח לפני זה, ובהצלחה רבה, לוקחים את ירון. מי זה ירון? ירון הוא מטפל הוליסטי. הוא היה מגיע אליי עם המיטה שלו, ומטפל בשיאצו, טווינה, כוסות רוח, רפלקסולוגיה. השיטה שאותה אני הולכת להעביר, תלמד אתכם איך להשתחרר מהמקור, מהחוויה השלילית שגרמה להיווצרות הכאב, המחלה, הנזק. את שאלת מיליון הדולר, ואני מציעה לכם, הצופים, לשאול את עצמכם גם את השאלה הזאת. ירון שאל אותי, אביבה, למה צריך לאהוב אותך? הסתכלתי עליו ואמרתי, מה זאת אומרת? אני עושה המון! ובאמת, תאמינו לי הצופים, אני פשוט הייתי כל היום, אפילו בשינה, בעשייה. לא שהביאה לתוצאות שרציתי, ממש לא. אבל אצלי לא היה רגע אחד בלי לעשות. הסיבה, תכף תשמעו. וכשראיתי את הפנים של ירון, מוכות תדהמה, הבנתי שהתשובה שלי לא הייתה ממין השאלה. ואז הוא המשיך ושאל, תגידי, אם תשבי רגל על רגל, ולא תעשי שום דבר, מה שבכלל לא היה קיים ברפרטואר, אפילו לא חלמתי על כזה דבר, אני אשב רגל על רגל? מה קרה למישהו? יש כל כך הרבה דברים שצריכים לעשות. 24 שעות, בכלל זה לא מספיק. אמרתי לכם, גם בשינה עבדתי. אז אמרתי לו,
לא. ואז התחלנו לעבוד על כך שאני ראויה שיאהבו אותי, וגם אתם ללא תנאי. בין אם אני עושה ובין אם אני לא עושה, בין אם אני טובה ובין אם אני לא טובה, בין אם מגיע לי ובין אם לא מגיע לי. אני ראויה לאהבה, וכולנו ראויים לאהבה. בורא עולם אוהב אותנו ללא שום תנאי. אהבת עולם אהבתנו, אהבה רבה. התחלתי את השינוי, נסעתי יום אחד במכונית שלי, ושמעתי את קולה של מורתי האהובה בערוץ 7, בקי רוטשטיין, זה השם של המורה שלי. שמעתי את קולה של מורתי האהובה בקי רוטשטיין, והיא אמרה את המשפט הנפלא הבא: באהבתנו את עצמנו אנחנו נרפאים, ואיתנו נרפאת כל הסביבה. אמרתי, וואו, זה מתאים לי. דרך אגב, כשגמרתי את הטיפול עם ירון, נגמר הפריצת דיסק, הייתה יותר רגיעה, כמובן שהלחץ דם התחיל לרדת, אבל עדיין הייתי במצב, כמו שאומרים, של סיכון. ואלול תשס"ג התחלתי את סדנת המודעות הראשונה אצל הגברת בקי רוטשטיין, אהוב את עצמך, רפא את חייך. יום כיפור. בפעם הראשונה בחיי חשתי מה זה לסלוח. מה זה לסלוח קודם כל לעצמי. תחת את דלתות האהבה הרגשתי שביום כיפור הקדוש ברוך הוא סלח לי, וגם אני סלחתי לעצמי, ופתחתי את הדלת לאהבה. ואין כוח ריפוי גדול יותר בעולם מאהבה. וסוכות, סוכות היה החג של השמחה. אני אתן לכם דוגמה. לפני זה, כשכולם הגיעו הביתה והיו הרים של כביסה שעברו את השמיים, ברוך השם, יש לי 8 ילדים, תודה לקהל, נפלאים ומדהימים. אז לפני זה הייתי מתעצבנת, כמה כביסה, ואף אחד לא עוזר, והבית מלא כביסה, ובלגן. ועכשיו אמרתי לעצמי, אוי, תודה לך בורא עולם, שיש לי 8 ילדים. ברוך השם, שיש לי למי לחבס. יש כל כך הרבה אנשים שאין להם אפילו אחד לחבס לו. אוי, תודה לך בורא עולם, שלא רק שיש לי למי לחבס, אלא יש לי את מה לחבס. יש אנשים שיש להם הרבה מאוד ילדים, אבל אין להם בגדים. ותודה לך שיש לי במה לחבס. יש להם בגדים ויש להם ילדים ואין להם מכונת כביסה. אין להם חומרי כביסה. אני מכירה גם כאלה לצערי הרב. תודה לך השם שיש לי מייבש. תודה לך השם שיש לי ארונות לשים את הכביסה הנפלאה הזאת. ברוך השם. מהמקום הזה הייתה רק שמחה. הייתה רק אהבה. סוכות ושאבתם מים בשמחה ממעייני הישועה. אחרי זה גמרתי את הסדנה, הלכתי ללמוד בסדנת מורים, ומאז תשס"ד, ברוך השם, אני מעבירה סדנאות ומלמדת אנשים, אם הם רוצים, הכל תלוי ברצון שלנו, איך לאהוב את עצמם, ובאהבתנו את עצמנו אנחנו נרפאים, ואיתנו נרפאת כל הסביבה. עכשיו אתם רוצים לשאול מה קרה עם המיגרנות, ועם המונו, ועם הלחץ דם, את הפריצת דיסק כבר גמרתי עם ירון. אני רוצה להגיד לכם שמהרגע שהתחלתי את סדנת המודעות, המשכתי לקחת את הכדורים כסדרם ולמדוד את לחץ הדם, כי עשיתי את זה כל. במשך 3 חודשים שמתי לב שלחץ הדם שלי לא עולה על 120 על 80. אחרי 3 חודשים, שזאת הייתה התמונה, בעקביות 120 על 75, הלכתי לרופאה, ואז היא אמרה בעצמה, אם זה ככה, אז בשביל מה צריכה להמשיך לקחת את התרופות? ובהדרגה הורדנו אותם. היום, אם יש לי כאב ראש, אני פשוט עושה הלו לתוך עצמי. הלו אביבה, מה המחשבה שבעצם הביאה
אותך לכאב הראש. אני משתמשת בכל הטכניקות שלמדתי בסדנת המודעות, ושאותם אני מלמדת בסדנאות שלי, וברוך השם, הכאב ראש איננו. ללא אקמול וללא אופטלגין וללא רוקסט וללא תרופות של אפילפסיה.